רבותיי, אחד השאלות שהרבה, אני מתעסק עם בחורי ישיבות וכדומה, אז הבחור רוצה לסגור עם בחור, אז הרבה פעמים הבחור מתקשר אליי, אומר לי, זה יפה לבקש את התיק הרפואי שלה? לא, בושה. תענו לי בכנות, סליחה, אתה אמרת בושה, מה אתה אומר? שיבקש או מומלץ? מומלץ, ומה אתה אומר? לבקש את התיק הרפואי או לא? מה אתה אומר צביקה? אתה כבר חיתנת? שאלות קשות, אבל אם אתה רואה את התיק הרפואי, בן אדם חוסך לעצמו ים של צרות לכאבי ראש. רבותיי, זה הדבר היחיד שאני בני התעצבן עליי, אבל בכל הישיבות של הכיפות הסרוגות, כל הישיבות, הראשי ישיבות מחייבים את שני הצדדים שכל אחד נושא